חם ישר מהתנור, בורקס פילו עם מילית של סביך, טעים וקל הכנה. תראו כמה טעים, בתיאבון. אני מניחה על דף אפייה עלה של פילה. פילו הזה הוא על בסיס של בצק מקמח מלא, אפשר גם את הרגיל. עכשיו יש לי כאן תרסיס של שמן, זה הכי קל לי. אני מרססת את הדף, אפשר למרוח כמובן עם מברשת משמן. אני מניחה על עוד דף של בצק פילס, סליחה פילו. פילס זה יותר, ההבדל בין פילו לפילס, שפילס הוא על בצק מרגרינה, על בסיס של מרגרינה. דומה לבצק קלים, אבל יותר דק. עכשיו גם את הדף הזה אני מרססת עם תרסיס. תרסיס שמן קנולה, אפשר גם שמן זית למי שיש. אני מניחה על שוב דף של פילו. אני רוצה לעשות מארבע דפים, אבל אתם יכולים לעשות משלוש. עכשיו אני מניחה את הדף האחרון. עכשיו גם לשמן אותו. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת חציל. אני הכנתי חצילים כלואים על האש, פשוט עטפתי בנייר כסף ושרפתי את החציל ככה עד שהוא ממש שחור, ואז קילפתי. אז אני מניחה חצילים ככה לאורך כל הדף. עכשיו הכנתי גם טחינה ביתית. הטחינה הזאת עשויה מכוס של טחינה גולמית, כוס של מים קרים, מלח ופלפל וקצת מיץ לימון. אפשר גם לשים שום למי שאוהב, אבל לפי דעתי זה קצת מקלקל השום את הטעם של הטחינה, אז פשוט קצת להוסיף טחינה. יש לי כאן גם סלט קנוי של מטבוחה, מי שרוצה מטבוחה ביתית שיש לו, שהוא הכין, גם ניתן. אני קצת שמה מטבוחה שזה יהיה פיקנטי וטעים. עכשיו אני קצת מפזרת מלח ופלפל, פלפל שחור או מה שיש לכם בבית. קצת מלח. מלח. עוד טיפה. אני גם הכנתי ביצים קשות. הכנתי ביצים קשות, קילפתי אותם, חתכתי לחצאים ואני מסדרת על.
אז נכנסו כאן שלוש ביצים. עכשיו אני רוצה קצת לשים פלפל גם על הביצים, פלפל שחור וגם טיפה של מלח. טיפת מלח גם על הביצים. וזהו, מה שנותר לי כעת זה פשוט לגלגל. אז ככה, ניתן לעזר עם הדף נייר, נייר אפייה, ולהתחיל לגלגל בצורה הזו. ניתן להדק ולהמשיך את הגלגול, להקפיד שהפתח יהיה כלפי מטה, אז פשוט אני מזיזה, אני מהדקת שוב. זהו, הגלילה שלנו מוכנה. לא חייבים לסגור בצדדים, מי שרוצה שקצת יקפצ'ץ' פה בצדדים, קצת לקפצ'ץ'. זהו, מה שנותר לי פשוט לשים על תבנית אפייה. אז אני לוקחת לי תבנית אפייה מרופדת כמובן בנייר אפייה, גם ניתן פשוט להרים את זה לתוך התבנית עצמה עם הנייר. ככה זה מקל. הנה, בצורה הזו. אני פשוט מהדקת היטב. זהו. עכשיו, מה שאני עושה, אני מורחת את הדף בביצה. ביצה טרופה עם כפית של מים. אני קצת גם מרססת למעלה בתרסיס של שמן או למרוח שמן. ככה בכיף, הרבה. זהו. אני מכניסה את זה לאפייה של ככה חום בינוני 160 מעלות, משהו כמו 20-25 דקות, להיזהר שהבצק לא יישרף כי זה בצק מאוד עדין. וזהו, ואתם תוכלו להגיש את זה עם סלט ירקות, עם טחינה ליד, ויש לכם בורקס פילו עם מילית של סביך, טעים וקל הכנה, וגם בצק שהוא מאוד בריא, הוא לא בצק שמן, רק ריססנו עליו שמן, אז אין בזה מרגרינות. וזהו, תהנו בקלי קלות. חם ישר מהתנור, בורקס פילו עם מילית של סביך, טעים וקל הכנה. תראו כמה טעים. בתיאבון.